וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. הלשון מעניינת, וילך משה. משה הלך. בדרך כלל משה לא היה הולך. וידבר השם אל משה למור, דבר אל בני ישראל. כמו שכתוב, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. כאן, וילך משה וידבר את הדברים האלה. וילך משה, בן עזרא אומר, הלך אל כל שבט ושבט להודיע שהוא מת, שלא יפחדו, וחיזק ליבם בדברי יהושע. על כן כתוב אחריו, ואתה תנחילנה אותם. וילך משה. אבל, כן, אבל ראיתי פירוש יפה היום. רש"י, למה משה הלך? למה זה וילך משה? רש"י בפרשת מטות מביא, שמה הקדוש ברוך הוא ציווה את משה נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. זאת אומרת שאחרי שיעשו את המלחמה עם מדיין, אז זהו, הגיע הזמן שמשה נפטר. שם כתוב, וימסרו מאלפי ישראל, וימסרו, אומר רש"י, בעל כורחם, להודיעך שבחם של רועי ישראל, כמה הם חביבים על ישראל, עד שלא שמעו במיטתו. אז משה אומר, עוד מעט הוסקלוני. בהתחלה היו עוד מעט הוסקלוני, אבל כשהם שמעו שהפטירה של משה תלויה בזה, לא רצו ללכת. עד שהם נמסרו בעל כורחם, ומה? משה ייפטר אם אנחנו הולכים? לא, לא, לא נעשה מלחמה. בואו נעכב את המלחמה עוד 50 שנה, ואז נרוויח עוד 50 שנה שמשה חי. אז הם לא רצו. אז הוא אומר אותו דבר כאן. משה ציווה את עם ישראל עד כאן, עד הפרשה שלנו, 611 מצוות. נשארו עוד שתי מצוות שזה מופיע בפרשה שלנו. מצוות הקהל, זה מצווה להיקהל במוצאי שנת השמיטה, אחרי 7 שנים. אחרי 7 שנים שהמלך יקרא את המשנה תורה, ועתה כתבו לכם כתיבת ספר תורה. אלו שתי המצוות האחרונות שמשה היה צריך לצוות את עם ישראל. והם ידעו שמשה צריך לצוות אותנו 613 מצוות. אז הם אמרו, תראה, משה כבר בן 120 שנה לא יכול לצאת לבוא, אנחנו לא לוקחים, לא רוצים לשמוע את משה. אין שום דרשה של משה ואנחנו לא בא לשמוע. משה אמר ככה, וילך משה וידבר את זה, זהו, הגבר, הגיע הזמן. בין 120 שנה אנוכי היום, אני צריך ללכת. אז כיוון שכבר הגיע הזמן, הם לא רצו לשמוע, אז וילך משה, משה היה הולך לכל מקום ומקום. אז בדרך כלל הצה אומרים, המדרש אומר, וילך משה, אין וילך אלא לשון תוכחה. למה זה לשון תוכחה? אז הוא אומר, הגמרא אומרת במסכת כתובות, היי צורמה מרבנן, דמרחמו לבני מטה, על דלא מוכח להו במילה דשמיא. יש תלמיד חכם שכולם אוהבים אותו, כנראה שהוא לא מוכיח אותם איפה שצריך. למה אם היה מוכיח אותם, אז היו שנים אותו. בדרך כלל. עכשיו, אם משה היה בא ומחלק להם לאנשים, היה מחלק להם אבנים טובות, כסף וזהב, מרגליות, אז משה לא היה צריך ללכת. היה משה אומר, מי שרוצה, אני מחלק עכשיו אבנים טובות, אני מחלק מרגליות. כולם היו רצים אליו. מזה שאתה רואה שוילך משה, משה צריך ללכת, כנראה הם בורחים, הם לא נמצאים לידו. זה כנראה בגלל שהוא מדבר איתם לשון תוכחה, אז וילך משה. הם הולכים ממנו, הם לא נמצאים לידו. וילך משה וידבר את הדברים האלה. ויאמר עליהם, בן 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. ואדוני אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה. יהושע, הוא אומר לפניך כאשר דיבר השם. אמרי אסד, הוא מביא שמשה התכוון להגיד להם כאן 3 טעמים, למה אני התפללתי 515 תפילות בשביל להיכנס לארץ ישראל והאהרון לא? גם האהרון רצה להיכנס לארץ, אבל לא כתוב שהאהרון התפלל אפילו תפילה אחת. אולי הוא התפלל, אבל לא כתוב. על משה כתוב מפורש, והתחנן אל השם, והתחנן השם אלוקים, עד שהשם אמר לי רב לך, אל תוסף דבר אליי. אז משה אמר להם, לי יש 3 סיבות. למה אני ביקשתי להיכנס לארץ ישראל? מה הם? דבר ראשון, כתוב שמשה רבנו הוא כאילו תרומתו של העולם. משה הוא כאילו התרומה על העולם. יש כמו שאנחנו, אם אני מפריש, תרומות ומעשרות מהפירות, כך גם מהמין האנושי אני לוקח איזה בן אדם, והוא כאילו תרומה. מה זה תרומה? תרומה, עין בינונית, זה 1/50. על כל 50 קילו תפריש קילו אחד. העולם קיים 6,000 שנה. אם אני צריך לקחת 1/50 מ-6,000, 120. משה הוא תרומתו של העולם.
אז אם הוא נקרא תרומה על העולם, אז מספר השנים שלו 120, זה בדיוק מספר השנים שלו, זה תרומה על כל 6,000 שנה שהעולם קיים. איפה נוהג תרומות ומעשרות? בארץ ישראל. אז משה אומר להם, בין 120 שנה אנוכי היום. אני בין 120, ובין 120 זה תרומה כנגד ה-6,000 שנה של העולם. רציתי שאני אכנס לארץ ישראל, ששם נוהג תרומות ומעשרות. ואז זה מין במינו, זה מצוין, זה כפתור לפרה. אז לכן אני ביקשתי להיכנס לארץ. דבר שני, אני רוצה להיכנס לארץ ואהרון לא יתפלל על זה, בגלל שאהרון כתוב שהוא יתגלגל והוא בא אחר כך את גלגול של עזרא הסופר. העזרא, הוא הרי העלה את כל 42,000 איש, הוא העלה אותם מבבל, העלה אותם לארץ ישראל ובנה את בית המקדש. אבל אני לא בא בגלגול של אף אחד שיכנס לארץ ישראל. אז כיוון שלא אוכל עוד לצאת ולבוא, לצאת ולבוא זה כאילו לצאת ולבוא בגלגול, אז אני רוצה עכשיו להיכנס לארץ ישראל. זה הדבר השני. והדבר השלישי, והשם אמר אליי לא תעבור, יהושע הוא עובר לפניך כאשר דיבר השם. אהרון הכהן, תחת אבותיך היו בניך. אהרון השאיר את אלעזר, השאיר את הבנים שלו, אז בניו ובני בניו אחריו. אז השושלת שלו, זה כאילו הוא מתנחם וזה טוב, לא אני לא, אז הבנים שלי. אבל אצל משה, הבנים שלו לא המשיכו את המנהיגות של עם ישראל. יהושע המשיך את המנהיגות. אז יהושע הוא עובר לפניך, אז בגלל שזה יהושע ולא הבנים שלו, אז בשביל זה משה ביקש להיכנס לארץ ישראל. מה שאין כן אהרון לא ביקש. ואז כתוב, ויאמר השם אל משה, הן קרבו ימיך למות. קרא את יהושע והתייצבו באוהל מועד, ועצבנו. וילך משה ויהושע והתייצבו באוהל מועד. וירא השם באוהל בעמוד ענן, ויעמוד עמוד הענן על פתח האוהל. טוב, מה הקדוש ברוך הוא ציווה על יהושע? לא כתוב. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הן קרא את יהושע, התייצבו באוהל מועד, ועצבנו. וילך משה וישוע והתייצבו באוהל מועד. יופי. וירא השם באוהל בעמוד ענן ויעמוד עמוד הענן על פתח האוהל. מדרש אומר שהקדוש ברוך הוא דיבר עם יהושע, סיים לדבר איתו, ואז משה הסתלק עמוד הענן. משה אומר ליהושע, יהושע, מה השם דיבר איתך? אז יהושע אומר לו, כשהשם היה מדבר איתך אני הייתי שואל אותך מה השם דיבר איתך? לא הייתי מדבר איתך. ומה אתה שואל אותי? אז כאן יש כאן שתי שאלות. דבר ראשון, ככה עונים. טוב, מה, באמת זה השאלה כמה וגם ניצבה. ככה עונים? שמה. מאיפה ינקת? שמה. אתה הרי דיברת כל הזמן עם יהושע בן נון נער, לא ימיש מתוך האוהל. כל הזמן אתה זה. אז כתוב שמשה אמר, 1,000 מיטות ולא קנאה אחת. עדיף למות 1,000 פעם ולא לקנות פעם אחת. אבל דבר שני, זה, טוב, זה דבר אחד, צריך להבין איך יהושע אומר כזה דבר. דבר שני, כתוב שנביא שכבש נבואתו חייב מיטה. נביא קיבל נבואה, הוא חייב לומר את הנבואה. עכשיו כאן הקדוש ברוך הוא אמר, ועצבנו. אני מצווה את יהושע, איזה דבר? נו, למה לא תגיד? טוב, אל תגיד לי, אבל תגיד לכלל ישראל. שיהיה כתוב כאן, מה הקדוש ברוך הוא ציווה על יהושע? אז ראיתי שהאדמור מבלז היה אומר, רבי יהושע מבלז, זה הראשון של שושלת של אדמורי בלז, משה לא רצה להיפטר מן העולם. משה רצה בכל זאת להישאר כאן בעולם. והקדוש ברוך הוא חיפש איזה דרך, כי אפשר לומר חיפש, אבל לפי דרגתו והבנתו של משה, תראה שלך לא טוב להישאר. אז הוא קרא למשה, קרא ליהושע, הפריד עמוד הענן בין, בין הקדוש ברוך הוא ויהושע לבין משה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר ליהושע, משה עכשיו ישאל אותך, מה דיברנו? תגיד לו. זה מה שתגיד לו, שכשאתה היית מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא הייתי שואל אותך. וזה מה שיהושע אמר. אז ממילא, קודם כל, מה אתה שואל איך הוא אמר? הקדוש ברוך הוא אמר לו להגיד את זה. דבר שני, זה לא נביא שכבש נבואתו, הנה, זה מה שהוא אמר לו באמת. הוא קיבל את הנבואה הזאת, ואת זה הוא אומר ליהושע, למשה רבנו. ואז משה התפייס, משה קיבל את זה. ואז משה אומר את הנבואה הזאת, ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם, וזנה אחרי אלוהיך הר הארץ, והפר את בריתי, וחרם פיו ביום ההוא, ועזבתי, והסתרתי פני מהם, ואלוהים צרו רעות רבות וצרות. ואנוכי אסתר אסתיר פני ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה, ועתה כתבו לכם, אני מדלג כמה פסוקים, והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות, וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, כי ידעתי את יצרו אשר הוא עושה היום, בטרם אביאנו אל הארץ אשר נשבעתי. איך השעה, המשך של הפסוק,
מצאו רעות רבות וצרות, כי תמצאנה אותו רעות רבות, אבל התורה לא תשכח מפי זרעו, כי ידעתי את יצרו אשר הוא עושה היום. אומר בעל ההפלאה, הגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלים. כל זמן שאתה עוסק בתורה, אין אתם נמסרים בידו. זה כמו שבן אדם יש לו מכה, הוא הולך לרופא, הרופא נותן לו איזה משחה, אומר לו, תמרח את המשחה, אם אתה מורח את המשחה, אין לך לפחד, לא מנמק, לא מזיהום, לא כלום. אבל תדע, ברגע שאתה מפסיק לקחת את המשחה, אז תתחיל לפחד, זה לא טוב. כאן, זה נכון, עם ישראל הלכו בגולה. עשו דברים שהם לא עלו בקנה אחד עם רצון השם, בסדר. אבל ברגע שכל זמן שהקדוש ברוך הוא לא לקח להם את החמצן, שזה התורה, זה עוד בסדר. אבל את התורה זה הבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו. כי לא תשכח מפי זרעו. ואתה יודע למה הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו? כי לא תשכח מפי זרעו. כי ידעתי את יצרו אשר הוא עושה היום. אני ידעתי את היצר. אין אפשרות להתקיים עם, בגוף, בלי גוף, בחומר, מלא תאוות, בלי שיהיה לו תורה שהיא תבטש לו את היצר ותכניע אותו. לכן תראו שלאורך כל ההיסטוריה, אז איבדנו את בית המקדש, איבדנו, הרבה דברים יקרים לנו איבדנו, כלי המקדש, אבל התורה תמיד נמסרה מרב לתלמיד, מרב לתלמיד, מרב לתלמיד, מרב אין אפשרות. ולכן כתוב שבזמן פטירתו של משה, אז כתוב שיהושע, משה אמר ליהושע, תשאל אותי, כך הגמרא מביאה במסכת תמורה, תשאל אותי איזה ספקות יש לך. אז יהושע אמר לו, אני הרי אתה כתבת עליי בתורה, יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל, יש לי ספק? חלשה דעתו של משה, ונשתכחו מיהושע 3,000 הלכות וכל וחומר וגזרות שוות, ונתקבצו ובאו כל ישראל, רצו להרוג את יהושע. מה זה? כתוב שרצו להרוג אותו. למה רצו להרוג אותו? אדוני, ברגע שיש שכחת התורה, אין לנו קיום, אנחנו לא יכולים להתמודד עם יצר הרע. זה מלחמת עולם עכשיו תהיה לנו. רצו להרוג אותו, שאלת הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אני אעשה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תורה פעם אחת הורדתי, בהר סיני, זהו, מעמד שלא יחזור. אז מה אני אעשה? הם רוצים להרוג אותי. אמר לו, לך, תעסיק אותם עכשיו, יש עוד מעט מלחמה, עם ארץ כנען, עם הכנענים ויריחו, שיהיו עסוקים במלחמה, לך ותורדם במלחמה. טוב, בהזדמנות בלי נדר נדבר, מה, איך זה עונה לפתרון. נו, הם יהיו עסוקים במלחמה, אחר כך יגידו לו, אדוני. אבל יש בשתי מילים, הגמרא אומרת, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. מי גרם לרגלינו שיהיו עומדות במלחמה? שערי ירושלים שהיו עוסקים בתורה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך ותתרוד אותם במלחמה. ברגע שהם יהיו תרודים במלחמה, אז הם יגידו לו, רגע, אדוני יהושע, ולפני שאנחנו מכינים את הגנרלים ואת השריון, אנחנו צריכים לשבת וללמוד קצת כדי שיהיה לנו זכות. אז בכוח הזה של הלימוד שהם ילמדו לפני כן, אז הם יזכרו בכל ההלכות ואז בתשקוט הארץ. ככה אומרים. אבל הדבר הראשון שאדם ידע, כי לא תשכח מפי זרעו כי ידעתי את יצרו. אין אפשרות לנצח את יצר הרע אם אדם לא עוסק בתורה. הדבר שמכניע את היצר זה הלימוד. זה התורה שמחזיקה את האדם. שבן אדם ידע שיש גבולות. התורה זה גבולות לבן אדם. זה תופסים את החיה על שתיים, מה שנקרא את זה בלשון כזאת. אומרים לו, זה אסור וזה מותר. אתה יודע, יש מעצורים. אז בן אדם צריך לדעת מה לדבר, מה לשמוע, מה להסתכל, מה להכניס לפה, כל דבר. וברגע שיש לבן אדם את הדבר הזה, אז אין לך בן חורין, אלא מי שיושב ועוסק בתורה, אין לך אדם מאושר מזה. זה כידוע, דברים עתיקים וידועים. אבל דבר נוסף שאדם צריך לדעת ולזכור, זה שממצווה ומתורה לעולם לא מפסידים. והפוך, אם בן אדם יעשה ההפך, אז הוא יפסיד. התפרסם לפני חודשיים בערך סיפור ממש מעניין. היה יהודי שהיה זקוק לסכום כסף גדול, משהו כמו 100,000 שקל. הוא ניגש לגמ"ח, והגמ"ח אמר לו, תשמע, אתה לא יכול לקבל את ההלוואה הזאת, תחתים לי את פלוני ופלוני, יהודי תלמיד חכם, אם הוא יסכים לחתום לך ערב, בבקשה, אנחנו נאשר לך את ההלוואה. אז הוא ניגש אליו, אמר לו, תשמע, עד שאני, יש לי תוכניות, אני לא, זה לא באוויר, אני צריך אבל את הסכום הזה, הוא פרס לו את משנתו, איך בדיוק מתכונן להחזיר. הוא חכך ככה בדעתו, לחתום לו, לא לחתום, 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 אבל הוא לחץ מאוד. אמר לו, תשמע, אני ניסיתי לתת להביא להם ערבים אחרים, הם לא מסכימים לקבל אף אחד. אם אתה תחתום, הם יתנו לי. טוב, אמר, לא נפסיד. חתם לו.
חתם, והיה צריך לשלם את השלומים. עברו חודשיים, ומנהל הגמח בא לתלמיד חכם הזה, אומר לו, תשמע, אתה ערב, הבן אדם נעלמו עקבותיו, לא יודע איפה, אבל הוא כבר תשלום שני ושלישי מפגר בו, אז אתה צריך לשלם. טוב, הוא נאמן למילה שלו, נפל עליו תיק כבד. הוא אמר, טוב, תן לי לחשוב איך אני מתמודד עם זה, אני אשלם לך, אין בעיה. הגיע הבית, ואז הוא אומר לאשתו, לרבנית, תדעת שיש לנו תפקיד חדש, מה? לשלם עוד איזה משכנתא של 100,000. מה קרה? אז הוא סיפר לו, גוף הדוב, דרך יב, ככה וככה, היה המעשה. הוא אומר, מי זה החצוף הזה? איך הוא יפיל אותנו בבור? אז הוא אומר לה, מה זה יעזור שאני אספר לך? יש בזה עכשיו איזה תועלת? זה לא שונה רע. לא, מה פתאום? איך הוא עושה לך בכלל כזה דבר? מה שהיה היה. זה לא יעזור עכשיו מה שזה, אבל לדעת מי זה, אין שום תועלת. זה לשון הרע 100%. ואת לא צריכה לדעת מי זה. והוא, עם כל הקושי שבדבר, שמר על הלשון, לא אמר כלום. טוב, עברו ככה חודש, חודשיים, ואשתו מקבלת את ההזמנה מאחותה, ארצות הברית, בואי, אני מארסת, מחתנת את הבת, אני רוצה שתהיה אורחת שלי, במשך כל השבע ברכות, אז היא נסעה קצת להתברר מהלחץ שהיה לה בחודש האחרון, נסעה לשמה. שמה, באירוע, בשבת, לא פחות ולא יותר, היא פוגשת את אשתו של הלווה. עכשיו, אשתו של הלווה, היא לא יודעת שזאת היא לא יודעת. היא לא יודעת. אבל זאת אשתו של הלווה, היא יודעת שאנחנו לקחנו אותם ערבים ובטח הפלנו אותם, הם עכשיו משלמים את התשלומים שלנו. והיא ניגשת אליה, זאת היא האורחת פה מהארץ, ניגשת אליה, בשיא הטבעיות, היא לא יודעת כלום, דברת איתה יפה, בצורה מכובדת, ממש נשבטה בקסמיה, חזרה לבית, אומרת לבעלה, תשמע, זה ממש לא יפה מה שעשינו להם, הם צריכים לשלם, אבל אתה יודע איזה הצילות? איזה גדלות, איזה מידות. היא לא רמזה לי בכלל על ההלוואה כלום. שום דבר. היא לא, כאילו כלום לא היה. תשמע, אני לא מעניין אותי למי אתה חייב וכמה. אבל להם, אתה תעשה שמיניות ואתה תביא להם את הכסף. היא לא חוזרת לארץ בלי שאתה לא עובד. אמר לה, תני לי כמה ימים להתארגן. והוא מספר שהוא ארגן את כל הזה. הוא נסע בשביל לארגן, להתבסס ולהחזיר את החובות. הוא לא היה שקרן, הוא רצה, אבל הפסיד, הפסיד, טוב. הוא מספר שהוא ארגן את כל הסכום, והאישה באה לזה, באה לאורחת, הגישה לה מעטפה שמנה, שאלה להתנצל. היא בכלל לא מבינה, מה את רוצה? ואז נפל לה סימון, מה שבעלי לא גילה לי, הנה אני מקבלת פה, אני קוצרת את הפירות. חזרה לארץ, ואז בעלה אמר לה, נו, ועכשיו תראי. אם הייתי מגלה לך, היית פוגשת אותה שם, היית רואה אותה, מסתכלת עליה כמו איזה מלפחון חמוץ, או איזה כמו משיטקה, לא יודע מה, והיית וזה, והיא לא הייתה בכלל, לא הייתה הולכת לבעלה ומספרת לו את זה. הוא לא היה מחזיר, עוד כמה שנים היינו צריכים לגרור, תראה מה קרה ברגע ששמרנו הלכה אחת בשמירת הלשון. שמרנו, אני לא גיליתי לך. אתה רואה שמשמירת הלשון לא מפסידים? הפוך, קיבלנו רק את השכר על זה. כי לא תשכח מפי זרעו, כי ידעתי את יצרו. אדם ידע, ממצווה ומעשה טוב לא תפסיד. להפך, להפך, להפך. זה אדם ידע, זה החיזוק שאדם ייקח לעצמו לקראת השנה החדשה. תעשה מעשה טוב וממנו לא תפסיד לעולם. ברוך אדוני לעולם, אמן אלוהינו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לברך בלילה תורה ומצוות שנאמר.